שלום לכולם, אני דותן מ-AV Master, והיום אנחנו עם אביבה אברהם מ-AVA Tech, אני אומר נכון אביבה? נכון, נכון מאוד. ואנחנו נדבר על המפתחות לפרויקט AV מוצלח. מה שלומך אביבה? מצוין, מה נשמע? בסדר גמור, תספרי למי שלא מכיר את הפעילות של החברה שלך, מה את עושה, קצת עלייך? אז קודם כל, אני משנת 2004 בעולם האודיו, וידאו והמולטימדיה. התחלתי במערכות וידאו קונפרנס והמשכתי לכל מערכות ליבה חכמות, מיתוגים, מטריצות. בשלוש שנים האחרונות אני יועצת מולטימדיה. הייעוץ שלי כולל גם ניהול פרויקט למערכות אודיו וידאו. אם זה חדרי ועידה, וידאו קונפרנס, חדרי ישיבות, חדרי כיתות לימוד, אודיטוריומים, שילוט דיגיטלי, חדרי בקרה, וכל מה שקשור בעולם האודיו וידאו. זה ככה מה שאני עושה היום. נהדר. אביבה, בשיחה שקדמה לרעיון הזה, דיברנו קצת על תפקיד בוחר הפתרון, בעצם אני רוצה אבל ללכת עוד הרבה אחורה. בואי נדבר קצת על אפיון של פתרון היום. אם רוצים להתקדם בהמשך ולגעת מעט בבחירה של הלקוח, בואי נלך טיפה אחורה וניגע באיך הוא מאפיין את הצרכים שלו. איך הוא יודע היום להיות מדויק, להבין מה הוא צריך. אני חווה חורים שחורים בעולמות האלה, ארגונים ממגזרים מסוימים, לא יודעים לאפיין את הצרכים שלהם, כתוצאה מכך שונאים את שיחות הוידאו. מה את יכולה להגיד ללקוחות כאלה, לארגונים כאלה? אז קודם כל, זה באמת העקב אכילס של הארגונים. אני נתקלת היום בלא מעט לקוחות שאומרים לי, בעיקר מי שמטפל היום בעולם המולטימדיה, זה אנשי מחשוב ותקשורת. ארגונים מעטים מקציעים איזשהו אדם ייעודי לעולם המולטימדיה, ולכן כל הקריאות שירות מגיעים אליהם, מגיעים מנהלים או אנשי מכירות או כל פרסונה שנמצאת בחברה, מגיעים לתוך חדר ישיבות, רוצים לקיים איזושהי פגישה ולא יודעים מה לעשות, מחפשים את הכבל מתחת לשולחן, למעלה, למטה, בעצם אין איזושהי הפעלה מסודרת, ואז מתייאשים. פשוט בחלק מהמקרים קוראים, עושים איזשהו, פותחים איזושהי קריאת שירות, ובחלק מהמקרים פשוט לא משתמשים בחדר. כן, מישהו כמוני, יועץ, נכנס לתמונה, אם זה ארגון גדול כמובן, או בינוני, שרוצה לאחד את השימוש בכל החדרים ולהפוך לאיזשהו משהו סדרתי, כמובן לפי גודל החדרים ולפי הצורך. ואז אנחנו יושבים עם הלקוח, ומבינים את הצורך שלו, מה הוא עושה בחדר, האם הוא מעביר רק מצגות, האם הוא צריך גם מערכות וידאו קונפרנס, ולא מלבישים במחאות דברים שלא צריך שיהיו. לך העניין חדר שצריך הרצאה בלבד, או איזושהי מצגת בלבד, מסך וקבל. חדר שכבר הופך להיות חדר וידאו, מסך, לח את זה, לשבת עם הלקוח, ולהבין את הצורך שלו בשימוש בחדרים, ולדייק, פשוט לדייק ולתת לו את המענה. כאשר האנד יוזר, המשתמש קצה, מגיע לחדר, מחבר קבל, או מזיז מקלדת עכבר, ואופה, איזה קסם, הדברים עובדים, מה נקרא last connected, plug, play, מחבר קבל, USB-C, HDMI, מה שיש לו בחיבור שלו במחשב, והדברים עובדים, זה פשוט מאוד. אני רוצה רגע לעצור אותך, אנחנו כל הזמן מדברים על בעצם איזשהו נתק בין אפיון של הצרכים של הלקוחות, של הארגונים, לבין מה שיש לשוק להציע, ליצרניות, ליועצים, לאינטגרטורים, לכולם. כאילו יש איזשהו קרב, זה לא באמת איזושהי הבנה. מה הסיבה שהלקוחות לא מוכנים? מה חסר שם בשביל שלקוח יהיה פתוח לשמוע מה הוא צריך? כאילו, אני לא מצליח להבין איך יכול להיות שבעולם כזה, אגב, גם הייתי שמח שתתייחסי להיברידיות שיש פה היום,
בעצם ארגונים לא עובדים רק מהמשרד, אלא גם מהבית, מקפסולות, מדברים שהם פנים ארגוניים בין הבית למשרד, חוץ ארגוניים בין הבית של העובד ללקוחות של המשרד, זאת אומרת, יש איזושהי מציאות חדשה שבה לא בא לי להיות לקוח בשביל להבין רגע איך איך אני יוצא מכל הדבר? אז בגדול... אוקיי, בגדול הנושא של מציאות חדשה הוא נושא לגמרי אחר, ואני תכף אגע בו, אבל חשוב לי קודם כל להבהיר איזשהו משהו. בעצם הלקוחות המובילים שלנו בחברת AVA היום זה בנקים בעיקר, עולם האקדמיה, ארגונים שממש ממש זקוקים לתכנון, וייעוץ מאוד מאוד מדויק, כי אם היום מרצה נכנס לכיתת לימוד ורוצה להתחבר ולא מצליח, יש פה בעיה. כלומר, אם אתה לא עושה תשתית מסודרת של גם, זה איזושהי פירמידה, זה מתחיל בתכנון, זה עובר ללקוח עצמו שצריך להבין מה הוא מקבל, שנותן השירות, הוא בעצם נותן השירות בתוך הארגון שלו, ועד לשימוש הקצה ולקוחות הסופיים. אז חשוב לי לציין שבתכנון, בסוף, המחשבה היא על end user שרוצה לראות את הדברים נורא ברור, אם הוא רוצה להפעיל שיחת וידאו, הוא לוחץ על שיחת וידאו, אם הוא רוצה להפעיל מצגת, הוא לוחץ על מצגת. זאת אומרת, הכל צריך להיות נורא פשוט וברור. עולם הייעוץ, או אנשים כמוני, ה-add value שלהם מול הלקוחות הסופיים, לפעמים אומרים יועץ וזה, יש בדיחות, אבל זה לא ככה. כשאני מגיעה ללקוח ואני עוזרת לו מהיכרות שלי עם התחום, גם ברמת האפיון, גם ברמת הדרישה, לאו דווקא הבנה טכנית כל כך זה, אלא הבנת השוק והבנת היצרנים והבנה של האינטגרטור, מהיכרות שלי עם כל המערכת הזאת, שזה היצרן, האינטגרטור, הפרסונה בתוך האינטגרטור, שזה מנהל פרויקט שאולי אני רוצה לבחור או לא לבחור, לתוך הארגון הזה שיעבוד איתו, אם הוא מתאים לו או מתאים לו, זה היתרון שלנו במקום הזה, להכיר ללקוח את מגוון האפשרויות שיש לו, ואני לא אכנס לרזולוציות טכניות. בכל מקרה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה את פוגשת? את פוגשת פתיחות? את פוגשת התנגדות להשתמש ביועץ? יש סוגים מסוימים של ארגונים שמורגלים לעשות שימוש בעזרה של יועץ, ויש ארגונים אחרים שלא? אני, קודם כל, היום אני רואה הרבה יותר פתיחות מצד הלקוח כן להשתמש בשירותי ייעוץ, כי הם מבינים שיועץ חוסך להם המון כסף. ושלא נדבר על נקודות קשר. כי כשיועץ בא ופורס בפני הלקוח את כל האופציות שלו, אז הוא יודע למקד אותו ולא לשים איזושהי קופסה שלא צריך, או איזשהו גודל מסך, סתם לצורך עניין, בבנקים נורא נורא חשוב לדייק בגודל המסך. כמה שאנשים אומרים, אוקיי, זה כל מסך, זה לא. כי כשמגיע המנהל ומסתכל על קובץ אקסל, והמסך הוא מסך עם השתקפות, או הוא קטן יחסית לחדר, אז לא רואים את קובץ אקסל כמו שצריך, וזה כבר איזשהו התחלה לא טובה של בדיקה. זה מעניין, כי תמיד יש עולה הדיון שבו אנחנו מדברים על דיוקים מסוימים, אפילו על המרווחים בין המסכים וכל מיני כאלה. כאילו נראה לי שיש, אין קצת הלימה בין איכות העבודה ממוצעת, אפילו ממוצעת פלוס, של הארגון הישראלי, לבין הדרישות שכאילו אנחנו אולי עלולים להפחיד אותן, בזה שהכל יהיה פיקס. כאילו בעיניי יש משהו מאוד טבעי בלעבוד בווידאו, שגם רואים קצת הדיפקטים שלך היום, וזה בסדר, זה הפגישה הממוצעת, הטבעית, העולם נהיה מאוד סלחן לווידאו בעצם. נכון, נכון. אז רגע, שנייה. אם אנחנו מדברים על הנושא הזה של הקורונה והווידאו, אז בואו ניכנס רגע לרזולוציות האלה. קודם כל, אני התחלתי בעולם הזה של הווידאו. שאנשים הסתכלו ואמרו, רואים אותי, היינו בכנסים וזה, ופתאום שמים מצלמות וזה נורא מביך ומסתכלים. ניסיתי
אז, כי זה לא היה הזמן, אבל היום זה הזמן מסתבר, ניסיתי אז להטמיע את זה ולהסביר לאנשים, הייתי אפילו הרצאות בבתי ספר על זה לילדים קטנים שהתלהבו מזה נורא. להסביר לאנשים, למה כדאי להם להשתמש היום במערכות וידאו? א', חיסכון בכסף וזמן עבודה, שמירה על איכות הסביבה, ואם אני מסתכלת על חיסכון וכסף וזמן עבודה, אז יש לי המון המון דוגמאות לאנשים שאומרים לי, אביבה, תקשיבי, במקום לבזבז עכשיו שבוע להגיע לסין, אז רוב הפגישות, נכון שצריך גם את הפגישה הפיזית ולהכיר יותר, וזה בסדר, זה אפשר לסבת גם במסעדה ולהכיר ולהבין עם מי אתה עושה עסק, אבל אחרי זה כבר כל ההתנהלות השוטפת יכולה בהחלט להתנהל בווידאו. א', והכי חשוב, זה להישאר בבית ולהיות עם המשפחה, וזה הזמן איכות עם המשפחה. שכשאתה טס ואתה שבוע שלם, ונמצא בין טיסות, וטיסות של 12 ו-8 שעות, אין לך שם בכלל... יש כאלה שמעידים שזה מה שמציל להם את הזוגיות ואת המשפחתיות, כל אחד עם המכונה שלו. אבל אני רוצה... או שלא, או שלא. או שלא. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. מהם המפתחות המרכזיים, העיקריים, שאת יכולה לציין לפרויקט AV מוצלח? בהנחה שאנחנו אולי מבינים, ושווה אולי טיפה לגעת בזה, שארגונים שמורגלים לעבוד עם יועץ בכל מה שקשור למערכות מידע וכאלה, לא בהכרח יודעים תמיד להעריך את העבודה של יועץ AV. אני בכיוון? לא, אז עוד, היום כן מעריכים את היועץ AV, מבינים, בעצם היה ככה, היה בהתחלה מקרן על שולחן, שאומרים, אוקיי, בוא נעשה ישיבה, מתחילים מוציא קבלים ומקרן, אז הבינו שצריכים כבר להבזר את החדר, אבל התפר הזה עד לפני שנה, שנה וחצי, היה לשים כמה שיותר קופסאות בפרויקט, ואני נכנסת לפעמים לחדרים, ואני רואה כל מיני דברים שיוצרים נקודות קשר, שזה דברים שהיו מקובלים בעבר, אני גם הייתי שם. והיום הם מבינים שכשהם לוקחים יועץ, הוא מפשט להם את זה, ולפעמים אפילו בקופסה אחת, עם מסך מגע על השולחן, הוא יכול לקבל פתרון גם חסכוני וגם איכותי. זאת אומרת, אנחנו מכירים את החברות יצרניות המובילות היום בעולם ליבות המערכת, בעולם התצוגות ובעולם האודיו ווידאו, ויועץ יכול לבוא ולהגיד, אתה לא צריך עוד קופסה, אתה לא צריך עוד מגבר, אתה לא צריך, היום המסכים לצורך העניין מהמסכים, אנחנו יכולים לשמוע מצוין, ולא חייבים להוסיף עוד, אז כבר חסכתי לו כסף שלא הוספתי לו עוד רמקולים ועוד מגבר. מערכות וידאו, לפעמים אומרים רק עם just in case, לא just in case, זה החדר, אין פה, אז בתפר הזה מבינים שיועץ חוסך להם כסף ויכול ליצור איזושהי פעילות ארגונית סדרתית, ובואו לא נדבר גם על זמן עבודה של אנשי המחשוב שכל שנייה מתקשרים אליהם, זה עובד לי, זה לא עובד לי. כן, לקוחות כבר מתחילים להבין. יש ארגונים שהם קצת יותר קטנים, שהם אומרים, אוקיי, אני אשלם ליועץ, ואז אני רק מיישם את החדר, יש לי בסך הכל שניים, שלושה חדרים, אני לא עכשיו וזה, אז הרבה פעמים אנחנו יודעים לתת את הייעוץ ולקזז אותו מהיישום ולהסיק דרכנו את הקבלן כן. משנה. כן. אז שם אני מנסה ככה להיות יצירתית, כי בכל זאת אנחנו לא נפספס... אני מבין. בעצם מה שאת אומרת, מה שאת עונה, זה שהמפתח המרכזי והעיקרי זה טראסט, ובעצם צריך לסמוך על היועץ ולתת לו סוג של יד חופשית בתוך המערכת, בתוך הארגון שלו, לדעת להכיר, להיצמד, להבין בדיוק בצורה באופן אינטימי מה הצרכים ומה היכולות שנדרשות ולתת את הפתרון הזה. זאת אומרת, עוד פעם אנחנו מגיעים למצב שבו אמון הוא המפתח, ככה אני מבין, ואם אנחנו כבר... זה תמיד, דותן, תמיד. אמון, אנשים, זה בסוף הדבר הזה. אני מסכים. מה עם גבולות הגזרה, אם כבר אנחנו מדברים על זה, של יועץ AV בפרויקט כזה? עכשיו יושב לקוח פוטנציאלי שלך, התלבט, לא יודע מה לעשות, מה את אומרת לו, כאילו, מה את יכולה לעשות, ממש למנות את זה, מה הוא מקבל, מה התחולה? תראה, אני יכולה להגיד שלקוחות שלי, ברגע שהם עובדים איתי,
אז קודם כל אנחנו מתחילים באיזושהי הבנת צרכים, מכינים איזשהו כמויות, מכינים איזושהי סכמה קווית להבין מה אנחנו הולכים לתת. הוא כמובן אומר לי מה, אתה יודע, מבחינת עומדנים ותקציבים, אז אני מתכנסת לתוך התקציבים, כמובן שכבר לקוח בחר לעבוד עם יועץ, אז הוא מבין שיש פה, יש פה איזושהי הוצאה, אבל משתלמת לעולם המולטימדיה, ובעצם אנחנו מתחילים, אני ממליצה לו על יצרנים, על פתרון, על יצרן, זה עובד ככה, המלצה על פתרון יצרן, מסבירה לו מה הוא מקבל, אנחנו מאשרים, מתקדמים, הולכים לכיוון האינטגרטורים. יש לפעמים יועצים שמכירים אינטגרטורים מסוימים ושולחים להם את הדרישות, יש המלצות שלי גם. מתוך האינטגרטורים אני בוחרת את המנהל פרויקט, את התכנת, ואנחנו מתחילים לעבוד. אני, יש לי לקוחות שרוצים שאני אהיה מהבוקר של ההתקנה, ואני יושב שם אפילו שאני קצת מתסגל בשלי, ואז באה ובודקת, איפה משכינים ומה משכינים ומה עושים, מיישרים קו, מתקינים מתחילים לעבוד, בסוף אני מגישה איתם את הפרויקט, ושולחת להם איזשהו הסבר דף על ההפעלה של החדר, ויש לך כוחות שאני שולחת להם את האפיון, יש, מגיעים לסיור קצר עם האינטגרטור ומנהל פרויקט, ובסוף אנחנו מגישים, רואים שהכל בסדר, בשניהם זה עובד, לפעמים כשאני לא נמצאת ממש בשטח, אז יש שאלה טלפונים, אבל עדיין אני תמיד, תמיד, תמיד נמצאת בלופ. אני אף פעם לא שולחת אקסל או איזושהי סכמה קווית ואומרת תסתדרו, זה נדבך מאוד חשוב. אני מבין, אני רוצה רגע אבל קצת להקשות. בעצם את מספרת או מתארת סנריו שבו הולכים לפי איזושהי היררכיה. הלקוח הוא לקוח עם מודעות גבוהה, בוחר יועץ, ואז הוא מבין שהיועץ מוליך אותו את כל הדרך, אבל זה לא מה שקורה בפועל. היום כל השחקנים היו רוצים להיות הראשונים שנגעו ותפסו את המגרש בעצם, היצרניות היו רוצות מאוד, ואנחנו רואים את זה, להגיע ללקוחות הסופיים, לקבוע שזה יהיה עם X או עם Y, ואז משם לבחור יועץ אם צריך, ואת חברת האינטגרציה. חברות האינטגרציה גם הן רוצות קצת לפעמים לתת ייעוץ, ואולי לבטל אותו, בשביל שהן תוכלנה לעבוד עם היצרניות שהן מורגלות לעבוד, זה לא טוב או רע, זה פשוט זה המציאות. ויש את הזאת, יש כמה כניסות לתוך הדבר הזה, כמה משפחים לתוך פרויקט, מה אמור לקוח להבין, איך זה נראה מתוך כל זווית כזאת? אוקיי, אז אני אסביר את זה. זה נכון וזה קורה לא מעט. כל אחד רוצה שהפרויקט יהיה שלו, אז היפן מגיע ללקוח הסופי ומראה לו למה כדאי לו לבחור בו, ואז האינטגרטור מראה לו למה כדאי לו לבחור בו, ובאמת עושה לו איזשהו סוג של ייעוץ. אני חושבת שהדרך הנכונה ביותר זה באמת להפיין קודם כל עם יועץ ולהבין מה אתה רוצה, כי יועץ נותן לך את כל מגוון האפשרויות וממקד אותך לפתרון אחד, כמו שכבר אמרתי. ברגע שאתה פונה ליצרן מסוים, שכל יצרן יש לו את הוואליו שלו, יהיו מקרים שמה שליצרן הזה יש להציע לא בהכרח מתאים לך, ואז אתה כלקוח מתחיל כבר להרגיש שאולי אתה נדחק לפינה, ואתה מנסה להתכנס לאיזשהו פתרון, שבסופו של דבר מתאים יותר ליצרן שלך ופחות לך. Okay. זה מצד היצרנים. סתם אני אתן דוגמה, מערכות וידאו קונפרנס, היום יש לנו שתי אופציות. יש לנו אפשרות לתקשר בזום, טים, וויבקס, וואטאבר, בלו ג'ינס, אנחנו מכירים, ויש לנו את האפשרות של וידאו קונפרנס H323. אחד מתחבר ב-HDMI והשני מתחבר ב-USB למחשב שפותח לך את כל האפשרויות. אתה מתקשר היום עם לקוח שלך שיש לו רק מחשב לצורך העניין, אין לו H323. אתה אומר, אוקיי, אבל אני נותן לך מערכת וידאו שהיא איכותית וייעודית והכל, ואתה בקשר איתי, אבל לא בהכרח אני מתאים לך, כי אולי אני רוצה את החיבור USB של המצלמה כדי שיהיה לי את אפשרות דרך המחשב ליצור קשר עם איזה אפליקציה או ראשון שאני רוצה. אז ברגע שאתה כלקוח מתחיל את הקשר עם היצרן בלבד, קודם כל, זה לא בהכרח נכון, אלא אם כן אתה סגור על הפתרון, אתה רק רוצה סביב הסבר. כשאתה פונה לאינטגרטור, אז זה אותו דבר, גם אינטגרטור יכול, אתה יודע, לכוון לכזה או אחר, כי אין מה לעשות, אנחנו בסך הכל חברה מסחרית ואנחנו רוצים.
ברגע שמגיע יועץ ויושב עם הלקוח, הוא נותן לו את כל האופציות. הוא מבין אם הוא צריך רק USB, או הוא צריך את 3.3 HDMI, או אם הוא צריך מסך מגע, או שמספיק לו רק הכבל להתחבר ולעשות להפעיל. כן, זה רק דוגמה של וידאו קונפרנס, אנחנו מתרכזים ומתנגזים עכשיו לתוך וידאו קונפרנס, כי זה כאילו הטרנד, אבל זה הרבה יותר רחב מזה, ובעצם מה שדרך המלך זה לבחור יועץ, אולי קצת בהזדמנות נעשה איזשהו וידאו אחר באיך בוחרים יועץ, כי זה עולם או משהו בפני עצמו, איך בוחרים יועץ, מה חשוב לדעת, לדעת, אני חווה את זה גם בעצמי, הקבלת החלטות היא לא פשוטה, יש היום עצה, אתה לא בכך יודע מה נכון, מה כדאי לשאול, מה חשוב, כל אחד אומר אולי דברים אחרים, שמתאים לי על האג'נדה שלו קצת, אנחנו עוד נדבר על זה. אני רוצה לדבר איתך טיפה, דווקא על השוק, בואי נעבור קצת לדבר על, על מגמות. איזה מגמות את מזהה עכשיו? מה השינויים שצפויים להיות? כמובן שבממדים של וידאו קונפרנס לצורך העניין, כי כרגע זה הדבר הלוהט, אבל הייתי שמח שתשתפי את הצופים שלנו, איזה מגמות קורים, מתחוללות עכשיו בעולם שלנו? אז קודם כל, יש שינויים שהיו דרך אגב אמורים להיות לפני, והצענו אותם כל הזמן, גם בעולם הלמידה המתוקשבת, וגם בעולם החברות הייטק, בנקים וכאלה. המגמות היום, בוא נלך לכיוון הבנקים והשירות לקוחות. היום אתה צריך כאזרח להתקשר עכשיו ללאומי קארד או whatever, בנקים כאלה ואחרים, ונציגים יושבים בבית. יש איזשהו סגר ואתה צריך, קודם כל, סליחה, אני חוזרת שנייה אחורה. כשאתה מדבר על ארגון גדול, חדרי מנהלים, כולם היום מתחילים להתאבזר. היום מנהלים מכניסים לחדרים שלהם את המערכות מולטימדיה, אם זה מסך, מצלמה, שזה משהו שהיה צריך להיות לפני, כי סתם לצורך העניין, מנהל סניף בנק. כל סוף שבוע, ביום חמישי, היה להם מפגש פרונטלי באיזשהו מרכז כנסים, מתחילים לעדכן מה היה השבוע, מי היה, מה המגמות. היום לא, היום מנהל, ואז נוסעים, מחפשים חניה, מבזבזים שעה הלוך, שעה חזור, היום לא, מנהל סניף, לוחץ על כפתור, מצטרף לוועידה, מבין מה העדכונים, מה קורה זה. כן צריך את הפרונטלי, אבל פעם ב, עם כיבוד עניינים ולהכיר וללחוץ ידיים, זה אני בעד, אבל, אבל העבודה השוטפת היום מתנהלת בווידאו. מה שהיה צריך להיות עד היום, הכריחו אותנו לעשות את זה, ו, וזה הכי נכון בעיניי, והכי מדויק. גם סניפים של ביטוח לאומי, אני מדברת על ארגונים ממשלתיים שהיום עושים הכל בווידאו. כמעט רוב חדרי המנהלים היום מאובזרים במסך ומצלמה. זה הצד הזה. תחשוב כמה כסף זה חוסך לארגונים האלה. המון כסף, המון המון כסף. דלק, זמן מנהל, המון כסף. עכשיו, אם אנחנו הולכים, יש את ההיבט הזה שאני עכשיו עובדת עליו מאוד מאוד חזק, כי בתוך המקום הזה יש נושא של הבטחת מידע. כי ברגע שאני יושב בארגון שלי, אז הארגון מאבטח אותי מבחינת תקשורת ורשת, בכל זאת הוא שיחת וידאו, יש את כל נושא הסייבר שכולנו מכירים, אז אנחנו יודעים לעשות אדום שחור. כי אני מדברת, אני יושבת על הרשת הארגונית שלי, ואז אני כמנהל יודע לתקשר, אנשי תקשורת מחשוב ושלי יודעים לחסום את זה מבחינת סייבר והבטחת מידע. כשאני יושבת בבית ואני נותנת שירות ללקוחות, אם זה בתחום הרפואה או אם זה בתחום הפיננסי, שזה הנושאים הבעיקר רגישים היום, ואני רוצה, ואני נציגה, ואני עכשיו מחברת למחשב שנתנו לי, לעמדה שנתנו לי מצלמה, אני לא יודעת לאן אני מחוברת, מי יושב למטה ומאזין לי לנתונים הרפואיים והפיננסיים שלי. מה, את רוצה להגיד שהארגונים לוקחים כזאת ריזיקה ופותחים את זה כאילו וזה אני לא יודעת, אני היום עושה איזשהו, אני חושבת שהעולם הולך היום לאיזשהו פאקט של להתחיל להבין שאני רוצה לתת לנציג שלי ערכה, שאני יודע שהוא יושב בבית, ואני יודע שהלקוחות שלי
המידע שלהם לא נחשף, ואני שומר עליהם. אז העולם הולך לשם, כי היום אנחנו כן שומרים על ה... היום אני יודעת שזה כן נשמר, אבל לא מדווח. אני חושבת שהעולם היום הולך לשם, אני לא יודעת אם יש עדיין או אין איזה משהו שעושה את זה, אבל אני מתכוונת לשם, באיזשהו ארגון מאוד גדול, ואנחנו מנסים להתכנס לזה, כי זה מאוד חשוב. ספר זה בהזדמנות, תשמעי שנייה. בסוף הווידאוים האלה, תמיד אנחנו אומרים, זה יצא 2 דקות, זה יצא 6 דקות, אני בסוף נסחף כי זה כיף, זה מעניין. נכון. ועושה קצת מחירות, כי אנחנו, כל שאנחנו רוצים, זה להציג יכולות. זה הכנות של העולם, אנחנו לא עושים את זה דרך איזשהו באנר או איזשהו קליק כזה או אחר. אני הייתי רוצה לפעול עלייך עם שאלה שאומרת, בעצם, למה AVA-Tech? למה את? מה הבידול? מה מיוחד אצלך שאני בתור לקוח עכשיו פונה להשתמש בשירותיי? אז קודם כל, אני אגיד שיש עוד לא מעט יועצים שאני יכולה גם להמליץ עליהם, ולמה הם. אני יכולה להגיד עליי, אני ככה באתי, העבר שלי הוא מכמה מקומות. גם באתי מעולם הנציגות יצרנים, וגם באתי מעולם האינטגרציה, משנת 2004 אני בתחום. כך שאני יודעת היום, אני מכירה גם המון פרסונות בתחום, ולצערי אני אומרת את זה, אין הרבה בחורות בתחום שלי, אז אני די בולטת, אוקיי? כי אני כן הייתי רוצה לראות עוד בחורות, מצד שני אני מרוויחה מזה, כי בסוף זוכרים אותי, אין מה לעשות, זוכרים אותי. אז זה ככה עם העיקר, בגלל שאני מכירה את התחום, על כל נטבחיו, אני יודעת היום לשבת עם הלקוח שלי ולהגיד לו איזה פתרון הוא צריך, איזה יצרן, לא אומרת שיועצים אחרים לא יודעים לעשות, ואני יכולה להגיד על עצמי, וכשאני הקמתי את העסק שלי, אז אני באתי מעולם של להגיד, אוקיי, אני לא רוצה רק לתת קובץ אקסל או איזושהי סכמה ללקוח ולהגיד לו, אוקיי, זה מה שאתה צריך, אני רוצה ממש ללוות אותו, ולא רק בעד הגשת הפרויקט, אלא גם אחרי זה. לקוחות שלי כל הזמן נמצאים איתי בקשר לדרישות שלהם, לשאלות שלהם. אין, זה לא איזה, בדרך כלל זה לא התנהלות חד פעמית של פרויקט. בדרך כלל זה לקוחות שהם מתמשל, אני מאוד, זה כאילו דוגמה הכי טובה ללקוח חוזר, מה שנקרא. ואני מלווה את הפרויקט מתחילתו ועד סופו, כולל האינטראקציה, זאת אומרת, ההתנהלות של האינטגרטור, אני בעצם המתווך בין האינטגרטור ללקוח, ואני כל הזמן... אני בעד, אני מאמין בזה. אני חושב ש... זה משפר, בכלל, גם בקונטנט שאנחנו עושים, גם אני עושה מחירות, בקונטנט שאנחנו עושים עבור לקוחות, ברגע שיש את הדבר הזה והוא מנוהל, אתה מנהל את זה כאקאונט, קוראים הרבה יותר דברים, בוודאות, קוראות, יש הרבה יותר הצלחות. אני לגמרי לגמרי מקבל את מה שאתה אומרת. אגב, אני רוצה להכניס מילה משלי, אני מקפח לפני ואני ממליץ בחום, לא ברמה, אז ברגע את הרמה המקצועית, ברמה המקצועית אני מכיר יועצים נהדרים, טובים יותר, טובים פחות, אבל ברמת השירות והאכפתיות, אני כן חושב שאת ראויה לציון, כיוון שבאמת אני יודע שאכפת לך, ואני יודע שאכפת לך שהלקוחות יצליחו, יקבלו את המענה ויקבלו תמורה לכסף, אז אני רוצה להגיד את זה. אני רוצה לסכם באיזושהי שאלה, בכיף גדול, אני רוצה לסכם באיזושהי שאלה אישית אחרת. איפה הייתי מראיין אותך אם לא היית יועצת AV ומולטימדיה? אם לא הייתי יועצת טייפי ומולטימדיה, יכול להיות שהייתי מפתחת היום איזשהו משהו שקשור עדיין בתחום, ויכול להיות שהיית מוצא אותי על גלשן בים, אני לא יודעת. בגדול, יש לי המון שאיפות גם להמשך בתחום הזה, וכן, כן, יש לי איזה שהם כמה תוכניות שאולי בהמשך אנחנו נדבר עליהם, אני בטוחה. זה עולם שהוא מאוד מאוד מעניין, תמיד אומרים לי, תמיד כשאני מדברת על מה שאני עושה, פתאום אני מתעוררת לחיים. כי
זה העולם, בסוף זה אינטרפייס. המסך, כמה שהוא בסוף מסך, אבל הוא האינטרפייס של, של הלקוח, והיום אתה רואה שאין בית בישראל, אני אומרת אפילו אצל המקולת של דני, יש רמקולים היום, יש מסך היום, יש... המולטימדיה זה... בכל בית בישראל, אתה אומר מולטימדיה, זה מעניין. תודה, אביבה, היה כיף לדבר איתך. גם לי. תודה רבה, המון המון הצלחה, אני מקווה שנעשה עוד איזה סרטון ונתמקד באיזשהו נושא מסוים. המון תודה. תודה דותן, תודה לך, תודה על הפרגון, אני יודעת שזה לא מובן מאליו בכלל. אני עובדת וימשיך לעבוד איתך שנים, ואני כן רוצה לאחל לנו שברגע שאני באמת תצא בפרצת הזה, אני כן רוצה שאתה תבוא ותפיץ אותי ככה לכל ה... ברמה העולמית. ריבה, תודה, ולהתראות. תודה, תודה, סוף שבוע נעים. ביי.